מגילת אסתר, לשון המקרא. ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש, המולך מהודו ועד כוש, 27 מדינה. עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה, למגדול ועד קטן, משתה 7 בחצר גינת ביתן המלך. גם ושתי המלכה עשתה משתה נשים. כתוב לב המלך ביין אמר להביא את ושתי המלכה, להראות העמים והשרים את יופיה. ותמאן המלכה ושתי לבוא בדבר המלך, ויקצוף המלך מאוד, וחמתו בערה בו. אשר לא תבוא ושתי לפני המלך אחשוורוש, ומלכותה ייתן המלך לראותה הטובה ממנה. יקבצו את כל נערה טובת מראה אל שושן הבירה, אל בית הנשים, והנערה אשר תיטב בעיני המלך תמלוך תחת ושתי. אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן בן עמדתה האגגי, וישם את כיסאו מעל כל השרים אשר איתו. וכל עבדי המלך אשר בשער המלך קוראים ומשתחווים להמן, כי כן ציווה לו המלך. ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. ויאמר המן למלך אחשוורוש, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים בכל מדינות מלכותך, ודתיהם שונות מכל עם, ודתי המלך אינם עושים, ולמלך אין שווה להניחם. אם על המלך טוב, ייכתב לאבדם. ויסר המלך את טבעתו מעל ידו, ויתנה לאמן, צורר היהודים. ומרדכי ידע את כל אשר נעשה. ויקרא מרדכי את בגדיו, וילבש שק ואפר, ויצא בתוך העיר, ויזעק זעקה גדולה ומרה. ויאמר מרדכי להשיב אל אסתר, אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים, כי אם אחרש תחרישי בעת הזאת, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר, ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות. בלילה ההוא נדדה שנת המלך, ויאמר להביא את ספר הזיכרונות, דברי הימים. וימצא כתוב אשר הגיד מרדכי על בקטנה ותרש, שני שריפי המלך משומרי הסף, אשר ביקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש. ויאמר המלך, מה נעשה עיקר וגדולה למרדכי על זה? ויבוא המן ויאמר לו המלך, מה לעשות באיש אשר המלך חפץ בעיקרו? ויאמר המן בליבו, למי יחפוץ המלך לעשות יקר יותר ממני? ויאמר המן אל המלך, איש אשר המלך חפץ בעיקרו, יביאו לבוש מלכות אשר לבש בו המלך, וסוס אשר רכב עליו המלך,
ואשר ניתן כתר מלכות בראשו. והלבישו את האיש אשר המלך חפץ בעיקרו, והרכיבוהו על הסוס ברחוב העיר, וקראו לפניו, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו. ויאמר המלך לאמן, מהר, קח את הלבוש ואת הסוס כאשר דיברת, ועשה כן למרדכי היהודי, היושב בשער המלך, אל תפל דבר מכל אשר דיברת. ויקח המן את הלבוש ואת הסוס, וילבש את מרדכי, וירכיבהו ברחוב העיר, ויקרא לפניו, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו. ויבוא המלך והמן לשתות עם אסתר המלכה. ותאמר אסתר, איש צר ואויב המן הרע הזה. ויתלו את המן על העץ אשר הכין למרדכי, וחמת המלך שכחה. ויסר המלך את הבעתו אשר העביר מהמן, ויתנה למרדכי. ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות תכלת וחור, ועטרת זהב גדולה, והעיר שושן צהלה ושמחה. ליהודים הייתה אורה ושמחה, וססון ועיקר. והחודש אשר נהפך להם מיגון לשמחה ומאבל ליום טוב, לעשות אותם ימי משתה ושמחה ומשלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים.